שלום וברכה מוריי ורבותיי, והנה שתי שאלות של צופי החיזוק היומי. כותבת האחת, ישנה שאלה שאני מתפדחת לשאול, אבל היא כדלהלן, מה חסר בחבר לפני החתונה? כלומר, מה מפריע לכם שיהיה לי מישהו שיהיה בקשר איתו שלא למטרות נישואין? שאלה שנייה, שואל אחד מצופי החיזוק היומי המדהימים, תסבירו לי, למה צריכים לשמור על העיניים? מדוע אסור לראות דמויות בסרטונים או במציאות של דברים בלתי צנועים ושהצנאה יפה להם בעליל? שימו לב טוב. האלוקים רוצה שנהנה מהחיים במקסימום האפשרי. דיברנו על כך מספר פעמים ואף השתכנענו בכך. בגלל שרצה האלוקים שנהנה כל כך מהחיים, הוא הסיר מאיתנו את הדברים שהורסים לנו את החיים. מהם הדברים שהורסים לנו את החיים? מגיע אדם, מכיר מישהי, או מישהי שמכירה מישהו שלא למטרות נישואין. או שהם מסתכלים זה על זה, או שהם עושים ביחד עבירות שלא לרצון האלוקים. כאשר הם מבצעים את ההנאות האלה כביכול, מתקיים בהם הכתוב מים גנובים עם תקו ולחם סתרים ינעם. למור, תמיד הדבר האסור הוא טעים יותר. תמיד העבר, הדבר שאין לך את הרשות לקבל, הוא הנחשק יותר. מה קורה באותו רגע? אתה מגביר את רף הציפיות שלך לאותה הנאה מסוימת. לאחר מכן, כאשר אתה מתחתן, אתה לא נהנה מחיי הנישואין, כי יש בפניך הנאה של היתר, בעוד בעבר זכית לטעום הנאה של איסור. כל מי שטועם הנאה של איסור, קשה לו מאוד לאחר מכן לטעום הנאה של היתר, כי ההנאה של היתר תמיד תראה בעיניו כהנאה פחותה יותר. יתרה מזו, לפני החתונה עושים זאת בלי אחריות, מותר להחליף איש ואישה מהרגע להרגע, מתרגלים לחיים של חוסר אחריות. החיים של האחריות של אחר החתונה נעשים למעמסה כבדה וקשה מאוד. בדיוק אותו דבר, ובדיוק באותה רמה, עובר האדם את העבירה החמורה והנוראה ביותר בעולם שנקראת, לא רק עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, אלא שמירת העיניים. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אומר לך האלוקים, הכנסת למוח שלך דבר עבירה, הכנסת בעצם לקודש הקודשים את המקום הכי חשוב והכי קדוש בגוף שלך, דמויות שלא היית אמור לחשוב עליהם. מאותו רגע, גם ההנאות שנגזרו עליך בחיים, הן הנאות שילכו ויפחתו, כי לקחת את ההנאה הזו בצורה אסורה. גם גבר וגם אישה שיקחו את ההנאות האסורות, הם מוחקים לעצמם בעצם את ההנאה האמיתית שנגזרה עליהם לאחר החתונה. גם כי הגיונית זה נמחק, וגם כי מבחינה רוחנית, ככל שלקחת ההנאה האסורה, היא באה על חשבון הנאה מותרת. אומר לך אלוקים, אני רוצה אותך שמח ומאושר. אני רוצה אותך בכיף. כל הימים, מאושר מאשתך וילדיך, ולא רואה אותם למעמסה. לשם כך אני אבקש ממך, תתרחק מכל הנשים האחרות. אני אבקש ממך, תתרחקי מכל הגברים האחרים. תכירו רק זה את זו וזו את זה, וכך תזכו לחיבור מלא, לאהבה ואחווה, שלום וריאות. זה אך ורק למעננו, ורח ורק למען אושרנו. ברוכים תהיו.